ארצות הברית לראשונה מתכוונת להטיל סנקציות על יחידה בצה"ל. איתנו סמל ראשון במילואים יואל ליפשיץ, לוחם בנצח יהודה. שלום יואל, תודה שאתה איתנו. שלום, שלום. אז אולי לפני הכל, כדי שאנשים יבינו קצת יותר במה מדובר, ספר לנו קצת על נצח יהודה מנקודת מבטך. נצח יהודה הוא גדוד חרדי שהוקם בשביל חרדים שאין תורתם אומנותם. לפני 25 שנה, חרדים מתגייסים ונותנים את הכי טוב שלהם בשביל להגן על עם ישראל. כמוני, שאני התגייסתי, אני מגיע, כמו שרואים, מבית חסידי, והתגייסתי בשביל לשמור על עם ישראל ולתרום. וזה הגדוד, הגדוד הוא מגדרי, בליווי רבנים, כשרויות, הכל בשביל שיוכלו לשלב בין חרדים לצבא. זאת אומרת, חטאם ופשעם היחידי של החיילים בגדוד הזה הוא שהם מעוניינים לשמור על דתם ומצפונם, וצה"ל מאפשר לזה לקרות. כן. אז אני רוצה לשאול אותך, איך הגבתם כששמעתם שארצות הברית מעוניינת להטיל סנקציות על חיילים מנצח יהודה? אז ככה, עם כל הכבוד לביידן, הלוחמים של נצח יהודה, קודם כל, אני מכיר את המפקדים, את הלוחמים, שום דבר לא ישפיע עליהם. להמשיך לשרת נאמנה את מדינת ישראל ולהגן על עם ישראל כמו שהם עושים כבר 25 שנה. ובמערכה מ-7 באוקטובר הגדוד היה בצפון, בדרום, ביהודה ושומרון, ונתן את כל כוחו בשביל להגן על עם ישראל. בכל זאת, אם זה יתבטא אבל ככה עכשיו בהקפאת חשבונות בנק, באמת דברים שישפיעו על היכולת שלכם לשלם, להעביר כרטיס אשראי, להתכונן לחג. אני סומך על צה"ל ועל ממשלת ישראל שייתנו את הגיבוי המלא בשביל לוחמי הגדוד, כי כל לוחם בצה"ל הוא שווה, והיום זה גדוד נצח יהודה, מחר זה גולני או צנחנים, ואנחנו צריכים את הגיבוי המלא מהרמטכ"ל, משר הביטחון, וכל מה שקשור לצה"ל שיהיה תחת צה"ל, לא תחת אף אחד אחר. מה אתה שומע מחברים שלך כשאתה מדבר איתם על הנושא הזה? קודם כל, עכשיו שמדברים על גיוס חרדים וכל זה, אני לא חושב שזה תורם לעניין. אני חושב שחרדים שמגיעים להתגייס צריכים לקבל את כל הגיבוי, ובטח בימים האלה שהנושא הזה הוא כל כך ברומו של עניין וכל הזמן מדברים על זה. ומה שאני שומע מחברים שלי, שהם ימשיכו לתרום, ימשיכו להגן על עם ישראל, ולא משנה, אין שום השפעה על הדבר הזה. סמל ראשון במילואים יואל ליפשיץ, לוחם בנצח יהודה, תודה על מה שאתה עושה למען עם ישראל, ותודה גם על השיחה הזו. תודה רבה לכם.